אז הרופאה שלחה אותך לעשות בדיקת פרופיל הורמונלי. קיבלת את התוצאות ואת לא מבינה כלום. LH, FSH, E2, ערכי ייחוס, גדול מי, קטן מי. מה זה אומר בעצם? קודם כל אסביר לך מה זו הבדיקה הזו. מדובר בבדיקת דם פשוטה שבודקת את רמת ההורמונים שלך בגוף בנקודת זמן מסוימת, בין היום השני לחמישי למחזור. איך את מחשבת? היום הראשון למחזור הוא היום שבו התחיל דימום משמעותי של הווסת. אם את מנסה להיכנס להיריון, סובלת מהפרעות מחזור או שאין לך מחזור, בדיקת הפרופיל ההורמונלי היא אחת הבדיקות הראשונות שישלחו אותך לבצע. סבלנות, קודם אתן לך שיעור קטן להבנת הפעילות ההורמונלית החודשית שלך. בתחילת כל חודש, המוח מפריש הורמון, FSH, כדי לגרות את השחלה לייצר זקיק, שבתוכו תתפתח הביצית. לקראת היום השביעי, הזקיק מתחיל להתפתח בשחלה, והוא בתורו מפריש את הורמון האסטרדיול, E2. זהו הסימן שהזקיק גדל. ברגע שהמוח מזהה שה-E2 עולה, הוא מגרה פחות ופחות את השחלה, ורמת ה-FSH יורדת. לקראת היום ה-14 מופרש מהמוח הורמון נוסף, LH. ההורמון הזה מוביל לשתי פעולות. 1. גורם לביוץ. 2. גורם לזקיק לייצר הורמון נוסף, פרוגסטרון. הפרוגסטרון יופרש במשך 14 ימים. ברגע שהפרוגסטרון מפסיק להיווצר, רירית הרחם יוצאת מהגוף בדמות וסת. זו הפעילות ההורמונלית החודשית שלך על רגל אחת. אז כמו שאמרנו, הבדיקה מתבצעת בין היום השני לחמישי למחזור, כאשר הגוף במצב מנוחה וכל ההורמונים בתחילת הפעילות שלהם. במצב התקין נראה שרמות ההורמונים נמוכות. E2 נמוך מ-200, פרוגסטרון נמוך מ-1.5, FSH נמוך מ-10 ו-LH נמוך מ-12. אתן לך דוגמאות לכמה מצבים לא תקינים ולמשמעויות שלהם. מצב ראשון, FSH גבוה מ-10, 15 נחשב בינוני, 20 נחשב גבוה, ו-E2 קטן מ-200. במצב הזה, המוח נותן גירוי חזק לשחלה, אבל היא עדיין לא מצליחה לגדל זקיק. זה בדרך כלל מעיד על רזרבה שחלתית נמוכה. הגוף צריך מאוד להתאמץ כדי לייצר זקיק ולגרום לביוץ. במצב השני, ה-FSH תקין, הוא קטן מ-10, אבל ה-E2 גבוה, הוא גדול מ-200. גם זה יכול להעיד על רזרבה שחלתית נמוכה, אך ראשית כדאי לבצע את הבדיקה שוב בחודש הבא, בימים שהם קרובים יותר לווסת. במצב השלישי, רמת ה-LH, ההורמון שגורם לביוץ, גבוהה, ויכולה להיות פי 2 או 3 מרמת ה-FSH. בנוסף, ה-E2 קטן מ-200. זה מצב שמתאים לשיבוש הורמונלי. זה מראה שהגוף מנסה לייצר ביוץ, למרות שבשלב הזה, היום השלישי עד החמישי, הזקיקים עדיין קטנים ולא מוכנים לביוץ. מצב זה יכול להעיד על שחלות פוליציסטיות. לסרטון בנושא, לחצי כאן. במצב הרביעי כל ההורמונים תקינים, אבל רמת הפרולקטין גדולה מ-600. במקרה הזה מדובר בבעיה נפרדת, ומומלץ לעבור בירור רפואי נוסף. בהצלחה!